עדכן, ובבית החולים וולפסון, שם עדיין מאושפזים פצועי הרקטה שנפלה על האוטובוס בחולון. נמצאת כתבתנו ליאור ורוצלבסקי. מה המצב הפצועים שם, ליאור? כן, שלום מתן. אז כרגע מאושפזים כאן עדיין ארבעה פצועים. צריך לומר שאתמול בערב, בלילה, הגיעו לכאן 38 פצועים, רובם פצועים קל, הלם, פציעות קלות, הם טופלו, שוחררו במהלך הלילה, חלקם לפנות בוקר. כרגע, כאמור, יש פה ארבעה פצועים, שלושה מתוך הארבעה במצב יציב כרגע, אחר שעברו ניתוחים במהלך הלילה. אחד עדיין במצב לא יציב, הוא עבר ניתוח מורכב, ועכשיו עדיין לא התייצב מצבו, עם דימום בעצם בטני שאיתו הוא הגיע לכאן לבית החולים בעקבות רסיס שחדר את גופו. ואני רוצה ברשותך להתמקד בסיפורה באמת של אותה ילדה, אוריאן בת ה3.5, שבעצם נפצעה כשהיא נסעה לבית סבתה יחד עם אמה ואחיה התאום. שלושתם נפצעו בדרך, האוטו, הרכב עלה באש, האם יצאה בגבורה כשהיא פצועה בכתפה וברגלה, יצאה מהרכב, הוציאה את שני הילדים התאומים בני ה3.5 כששניהם פצועים, ואוריאן פצועה באורח קשה, מדממת עם נדזי דם שיצאו מצווארה. ברגע הזה אישה שישבה ברכב מאחור וראתה את אמה, את האם ליאן, מנסה לחלץ את ילדיה, יצאה והגיעה לעזור לה. היא גם גילתה שהיא מכירה אותה, כי בעצם הספרית שלה באופן קבוע, אבל בלי קשר לכך היא מיד הורידה את כיסוי הראש שלה, אישה דתייה, הורידה את כיסוי הראש, חסמה את הדימום, לקחה את אחד הילדים, בעלה שהיה איתה ברכב יצא לקח את הבן השני, והם בעצם הגנו עליהם בזמן שעדיין יש הפגזות ורקטות והזעקות ולחץ גדול מאוד. והם בעצם מגיעים לכאן לבית החולים כשאוריאן במצב קשה מאוד, ממש נשקפת סכנת חיים לחייה. מי שמקבל אותה הוא דוקטור אבי גולדפר, ראש מחלקת אף אוזן גרון כאן בבית החולים וולפסון. אבי, מה אתה יכול לספר לנו על אותם רגעים שבהם קיבלתם את הפצועים ובפרט את אוריאן? קודם כל, לא אני אישית קיבלתי אותה, אלא צוות המחלקה. ברגע שקיבלנו את ההתראה על ירי הטילים, אז הופעל נוהל של אירוע רב נפגעים, הקפצנו צוות לכאן. כמובן שהראשון שניגש היה דוקטור מלמוד, שהוא התורן שלנו, ומזהים כשאוריאן מגיע לבית החולים שטף דם שמתפשט בתוך הצוואר, אז זה ברור שיש שם פגיעה חודרת. ובשלבים האלה מתחילים בירור ראשוני, כשהבירור כולל גם בדיקת CT עם חומר ניגוד כדי לראות מה בדיוק נפגע. אנחנו מזהים שיש שם רסיסים בתוך הצוואר, אבל הבעיה העיקרית זה שהעורקים שנפגעים הם לא רק מעל לעצם הבריח בכתף, אלא גם העורק התת-בריחי, ומכאן אנחנו מבינים שזה הולך להיות אירוע מורכב, וצריך שיתוף פעולה יחד עם הצוות של כירורגית לב חזה כדי להשיג שליטה על העורק. ואכן, אני חייב לציין שהיה פה, הייתה עבודת צוות מצוינת. דוקטור חגי דקל, מנהל מחלקת לב חזה, היה שותף מאוד פעיל בניתוח, ויחד עם דוקטור רודי צינמון שלנו. בעצם הצילו את חייה, וזה ממש לא מובן מאליו. זה הייתה יכולה להיות קטסטרופה, זאת אומרת, עוד כמה מילימטרים. הייתה פגיעה בעורק, היה דימום שלמעשה נעצר בעצם הלחץ של הדם בתוך הצוואר, למזלנו. כן. אם היה פתח יותר גדול, היא כנראה הייתה מתיזה כמות גדולה של דם והייתה יכולה לאבד את חייה. ולשמחתנו הצלחנו להשתלט על הכל, והיא במצב יציב וטוב כרגע ביחידת הטיפול נמרץ. כן, איך הייתם מתאר בקצרה את מה שעבר עליכם בלילה הזה, עם הרבה מאוד אנשים שהגיעו לכאן בלחץ, בחרדה גדולה מאוד? כל אירוע כזה של אירוע רב נפגעים הוא די כאוטי. יש, לשמחתי, אנחנו תרגלנו את הדבר הזה בחודשים האחרונים. צוות בית החולים נערך טוב מאוד, והייתה הגעה מאוד מהירה של רופאים בכירים שלנו אל המחלקה כדי לתת מענה. אני חייב לציין שבמקביל לאוריאן אנחנו ניתחנו פצוע נוסף שעם רסיסים בצוואר, קצת ממקום יותר גבוה, למזלנו ללא פגיעה, אבל הרסיסים ישבו בין עורק הצוואר, עורק התרדמה והווריד הגדול. למעשה נאלץ לעבור פתיחת צוואר והוצאה של הרסיסים, והוא במצב טוב מאוד, היום אנחנו מגדירים אותו במצב קל. תודה רבה לך דוקטור גולדפר, ואנחנו כמובן מודים לכם, מקווים שתמשיכו עם העבודה החשובה הזאת. רק נסכם ונאמר שאוריאן כרגע התעוררה לפני זמן קצר, אחרי שהייתה במשך שעות מורדמת ומונשמת, כבר פגשה את אמה, את סבתה, היא בכתה, היא כמובן נרגשת, אמה וסבתה מאוד מאוד נרגשות, ואין ספק שזה כמעט נס מה שקרה פה. כן, יש גם אירועים טובים.